אנחנו מתקרבים לכפר נראה לי. לא, אנחנו מתקרבים לכפר הזה. למה לא הולכים? למה לא סוגרים סיבה לוקחים למנהרות או עושים דיימון? לא נוכל כי יש לנו רק עץ. לא, אז נלך בסטליה היה בסדר, אז הייתה רעים בינינו. אז אפשר? אבל אחת לא הולכים לתגמני וגם לא הולכים. כן, אני הולך לתגמני. אבל אחת אתה תמור. טוב. מה אתה לא רוצה? אבל לקבל דברים מטורפים? ולא יהיה דברים מטורפים כי איך נעמוד אותם אם אין לנו כלי נשק. לא נוכל להיכנס, נמצא דרך להיכנס בהם. אבל ככה כאילו לא, נחסום. אל תהרוג את התגמנים. לא תחשוב, כאילו לא, כי הולכים נכנסים ישר ואני חוסם שתי עגולים. איך אנחנו אמורים אבל לחצות? אבל נכון? אני הולך לעשות את זה, אני חושב שזה לא חוקי. להראות שזה אסור. לא, באמיתי אסור. לא באמיתי. מתי? לא, במציאות אסור. למה אנחנו? אתה כבר עלית? לא. כאילו לא עוד שנייה. למה אתה לוקח לי הבולמים? אין לי עוד זמן לצאת. איך אני אמור לשמור? בוא נעשה ככה מדרגות. וחשי אותנו שם. הגעתי. חכה לי. חכה לי. למה אתה עולה? למה אתה לוקח לי? אבל אני עוד שנייה מתנגד. את חכי, כי אתה תמות לבד. טוב, את חכי, אתה תמות לבד. אני מחכה, פשוט אני מחכה לך למעלה. אתה גבוה כבר. הנה אתה. אתה בלוק. לא רואה אותך.